הבית של המוזיקה הישראלית. 97.8, 105.5, 89.7 FM או גימל בפייסבוק. גימל. הנה הופ, קפצנו אל השעה השלישית והסוגרת. רונן פרג' כמובן הוא תכנן השידור איתנו, ואתם במקום הנכון מאוד מאוד מאוד. מועדון גימל. Covers, זה השם. שלומי לוי, אלן. היי, איתן. מה שלומך? טוב מאוד, מה שלומך? בסדר, אתה יודע, אבל אני רוצה פעם אחת לארגן את עצמי טוב מבחינת ההתרוצצות איתך. יצאו כל מיני דברים, לאחרונה נכון, ששחררת בדרך. כן. אבל אלבום ממש מגובה של כל החומרים שלך, זה עדיין לא ראינו, נכון? אלבום עדיין ממש מגובה שעדיין לא ראינו, וגם האלבום הספציפי הזה הוא אלבום של קאברים. הוא אלבום של שירים שאספתי איתי כל השנים, והוא לא האלבום של החומרים המקוריים שלי, גם זה יבוא בדרך. כלומר, מה שאנחנו עכשיו פוגשים למעשה זה אלבום שכולו גרסאות כיסוי לדברים שאנחנו מכירים, נכסי צאן ברזל כאלה, כל מיני להיטים שגדלנו איתם והלכנו איתם. נכון, זה שירים שהשפיעו עליי במהלך הדרך, השפיעו על המוזיקה שלי, השפיעו על הקריירה שלי, שהחלטתי להביא אותם בחזרה לרחבת הריקודים. אז אנחנו בעצם במסיבה מיתולוגית, נכון? צריך לתלות וילונות לבנים, לבוא עם גלביות. מה? פדלפון. פדלפון. אוקיי, פדלפון, זה שייך ממש ל-80s, 2013. מה מייחד את הגרסאות הפעם? איזה דברים ככה שווה לנו לשים עליהם את הלב ממש באלבום הזה? תראה, האלבום הוא אלקטרוני ב-100% שלו, אבל כל מי שמקשיב, והיה לי ויכוחים לא מעט מוזיקאים בתחום, משוכנעים שיש שם כלים אמיתיים. אז אם אני צריך להגיד מה מייחד אותו, אז שהצלחתי לשמור על הווייב המקורי של המוזיקה והמקורית ולהביא אותה אחרת. עכשיו, חשוב לציין שזה לא רמיקסים. זה לא לקחתי את השיר המקורי, את השירה המקורית, אלא הכל מושר מחדש על ידי זמרים מכל העולם. מה שנקרא בשפה המקצועית רימייק, לקחת ועשית מחדש. נכון, יצרתי את השיר מחדש, השתמשתי במילים המקוריות, הלחן המקורי, ויצרתי לזה עיבוד מחדש. לכל השירים יש לי אישורים מהחברות הקליטים המקוריות, זאת אומרת, הייתי ממש בשיחות עם מוטאון, נגיד, לגבי סטיבי וונדר, כן. גם סטיבי וונדר, כמובן, וקיבלתי אישורים רשמיים להשתמש בזה. כלומר, מה שאתה אומר כאן, שאתה כיוצר ישראלי, עושה מה שנקרא, אנחנו קוראים לזה באנגלית official remixes או official remakes ליצירות עולמיות, מקבל על זה רישיון. כבר עשית את זה בעבר עם דפש מוד, כך שזה לא ממש חדש לך. כן, בעבר עשיתי את זה עם דפש מוד בקטע של רמיקסים, זאת אומרת, הייתי רמיקסר רשמי של דפש מוד. כן. עכשיו עשיתי להם באלבום הספציפי הזה, אחד השירים המדוברים יותר, הקטעים המדוברים יותר, הוא הרימייק שלי ל-Enjoy the Silence. כן, לגמרי. אנחנו נשמע אותו, נשמע אותו שוב בהשמעה הזאת של האלבום הזה. שלומי, שאלה אחרונה ומציקה, מתי האלבום המקורי שלך רואה אור? אתה לא חייב לענות. לא, לא, אתה לא חייב לענות, אתה יודע, אז אל תענה. נתקל לסימפול. כן. הערכה כרגע היא לכיוון דצמבר, לכיוון תחילת השנה. לכיוון סוף השנה הזאת ותחילת השנה הבאה, אבל ועדיין לא מבטיח. אוקיי, כי מי שמכיר אותך, אתה למעשה גר, יש לך קרית גדולה מאוד ומזרון נוח באולפן, לא בדעה אחת עם זוגתך, אבל אתה גר באולפן ועובד בוקר ולילה. כן, היום אני אחרי לילה שלם באולפן, לקראת המופע ב-26, הרי אני לוקח את כל האלבום הזה. איפה זה יהיה? בבית היוצר, בנמל תל אביב. אני עושה מופע שהוא שונה מהאופי שלי, זאת אומרת, לקחתי כל השירים של האלבום הזה ועוד שירים אחרים, כן. והורדתי אותם לרמה של מופע בישיבה, זאת אומרת, כל השירים שאתה שומע, כל הגרסאות דנס של המוזיקה שלי, יהיו בגרסאות יותר צ'יל, והזמרים המקוריים שלהם יבואו לשיר אותם. זאת אומרת, יהיה לנו על במה אחת את מיס זיו, את מיכל אמדורסקי, את תומר כהן, וואו. את רוני סילבר, את הדר עוזרי, את אמירה מייני, זאת אומרת, כולם באים לשיר ביחד איתי. זה ב-26 בחודש? ב-26 לחודש הקרוב, ביום רביעי הקרוב. ביום רביעי הקרוב. וזה הולך להיות מופע מאוד מעניין, זאת אומרת, אותם שירים, עשיתי להם גרסאות עדינות יותר, והם מותאמים למופע בישיבה. בעצם
זה נגיד לחוות את אלוויס שוב פעם, אלקטרונית, אבל לא כמו שהיינו רגילים לחוות אותו. זאת אומרת, מה שחיינו בעבר חוזר איתך לחיים מחדש, אתה ככה לוקח את המוזיקה האלקטרונית ואומר, אני מסתכל קדימה אל העתיד, לוקח את מה שהיה ועושה מזה פיוטשר. ואתה יודע מה? מגיע לך כל הכבוד, לכן אנחנו נמצאים איתך כאן, רעבים מאוד לשמוע. נספר למאזינות ולמאזינים בהמשך על הגרסאות עצמן, את הידע אני אשלוף ממך כמובן. מה אתה אומר, שנצא לדרך? יאללה, שיהיה לנו בהצלחה. כל ישראל מתחדש. מנגנת את המדינה. בהשמעת בכורה עולמית כאן, בשבילכם, ג' 97.8. שלומי, ערב טוב לך. ערב טוב לכולם, ערב טוב ראשית ג' ערב טוב, אנחנו כמובן עשינו טעות כאן, אנחנו כאן הרבה קצת את הטרקים, כדאי שתציג את הטרק הזה כמו שצריך, כי אני התעתי את המאזינים, אנחנו משומעים עכשיו את מה? ואנחנו עכשיו משומעים את המשאפ שעשה ג'ורג' מייקל בשנות ה-90, הוא לקח שיר של סטיל, ולקח את פאפה רוזה רולינג סטון, עשה לזה משאפ, ואנחנו עשינו רימייק למשאפ שהוא עשה. לרימייק שג'ורג' מייקל עשה. זה רימייק לרימייק. אוקיי. מי ששר את אמירה מייני? אמירה מייני, יפה. ברכות על האלבום מחדש. תודה רבה, תודה רבה. אנחנו מתרגשים איתך. תודה, אני מקווה שאתם נהנים. מאוד, אני מקווה שגם אתה עומד לענות, כי אתה עומד לעלות לעמדה המרכזית ביביטה ממש ברגעים אלה, נכון? נכון, בעוד 10 דקות אני עולה לנגן. אוקיי, אז הקהל, אנחנו לא נעכב אותו, ונשלח אותך לעשות חיים שם, ובינתיים אנחנו נעשה חיים עם המוזיקה שלך פה. איך זה הולך?
הולך מעולה, שיהיה לכם ערב מעולה, תעשו שמח. תודה רבה, ותודה רבה לך על כל היצירה הנפלאה שאתה עושה, ובהצלחה. בכיף, תודה איתן. ביי ביי, לילה טוב. ביי, לילה טוב. ובכן כמובן אמירם עיני הוא הסולן כאן בגרסת הקאבר הזאת The Killer, Papa Was The Rolling Stone, באמת במקור של ג'ורג' מייקל מתוך האלבום הזה של שלומי לוי. מה שמעביר אותנו ישר ישראל גימל מנגנת את המדינה אל הטרק הבא של אלבום הקאברס הזה, והפעם נדמה לי, אם אינני טועה, דיאנה רוס, והסופרים זו דיאנה רוס לבד, כשנקרא I'm Coming Out. כאן מבצעת הזמרת אן מרי בוש. I'm coming in, I want the world to know, got to let it show, I'm coming in, I want the world to know, got to let it show, I'm
אנמרי בוש, I'm coming out, המיתולוגיה הזאת של דיאנה רוס. ועכשיו אנחנו עם עוד מיתולוגיה אחת, מה שהתענו אתכם בתחילת המשדר, זו הגרסה של מיס זיו לקאץ' של קושין. אלבום הקאברס של שלומי לוי, כאן בשידור בכורה מלא במועדון ג'. מי שבכם לא יודע מי הוא שלומי לוי, לא רק שהוא יוצר משלנו, די-ג'יי שמופיע כאן במומות המרכזיות, הוא גם הרימיקסר הרשמי, מי שעושה רימיקסר רשמיים לדפש מוד, ואנחנו נשמע את זה עוד מעט. קאץ' קושין, מיס זיו. בדיוק כך. עוד מיתולוגיה אחת יוצאת הדרך. אתם מכירים את זה היטב. השם פרדי מרקיורי אמר לכם משהו? I want to break free. כאן בביצוע רנדי סוילן. Thank you.
שלומי לוי, שבא מתחום הטרנס במקור, מאוד אלקטרוני, מאוד מה שאנחנו קוראים בסגנון הזה, פרוגרסיב האוז, כאן בגרסה הזאת למיתולוגיה. של פרדי מרקיורי, I want to break free. כן, מדגדג לי בקצות האצבעות, איך שלא נשמע מיתולוגיה כל כך מדויקת מידי הנפץ של שלומי. עכשיו, כשהשעה היא כבר 11:30, זה הזמן לזה. תכף תבינו, כי השקט הזה מביא בכנפיו הנה הגדולה. אז enjoy the silence. בתוך אלבום הקאברס, רנדי סוילן, סולנית של דפש מוד במקור כמובן. בקטנה נספר לכם שהמון חבלי לידה היו לאלבום הזה כדי להשיג אישורים מהאומנים עצמם מחול. חפר שלומי שעות, ימים כלילות, ואומן אומן, אישור אישור, הפקה הפקה, ולקחת יוצרים, אומנים ישראליים שיבצעו גרסאות כיסוי כל כך מדויקות ליצירות מיתולוגיות מהעולם. לכן פרויקט מרשים מאוד של שלומי,
האלבום שיוצא בימים אלה. פרזנטציה שלו תהיה ב-26 בחודש בבית היוצר, גרסאות טיפה שונות. אבל עכשיו הנה לכם מיתולוגיה. הו-הו, ועוד איזה. אך אם תשימו לב, אז המרת ששרה את המיתולוגיה הזאת היא כל כך צעירה, שאני לא בטוח שהיא ממש הכירה את האומן ששר את זה במקור. על מה אני מדבר? זוכרים שיר שנקרא Love Me Tender? אז המרת כאן היא בת 17, קוראים לה דיינה. הנה גרסת 2013 למיתולוגיה של אלוויס פרסלי.
כן, דיינה מבצעת את המיתולוגיה הזאת של אלביס פרסלי, ואנחנו מזמקים לעוד מיתולוגיה. נעמה גילברט. I'm gonna make you leave your key, but don't for just one second. You would be back to bother me. You're gonna go. Walk out the door. Just to run now. 'Cause you don't wanna cry. To hurt me with goodbye. You think I crumble? Did you think I'd lay down and die? Oh, no, no.
to go straight ahead and to fall apart. Kept trying hard to mend the pieces of my broken heart. I spent oh so many nights just feeling sorry for myself. It's too hard, but now I hold my head up high and you see me, somebody new. I'm not the chain of little girl, still in love with you. And so you felt like dropping in and just expect me to be free. I'm saving all my loving for someone who's loving me. כן, אנחנו כאן במנהרת הזמן שלנו, שלומי לוי עוזר לנו בזה, לקחת את השירים האלה עם הזמן, קדימה, לא לוותר להם, לשמור על המיתולוגיה שלהם. כאן זו אן מרי בוש שעושה את I Will Survive. המיתולוגיה כל כך. שתים עשרה דקות לפני אחת בלילה, ג' מועדון ג' אנחנו עם אלבום הבכורה, שמעת הבכורה לאלבום הזה של גרסות הכיסוי של שלומי לוי, בואו שנקרא Covers. תקופה השקה שלו יהיה ביום רביעי בבית היוצר בנמל תל אביב. זו מיס זיו שעושה את Forgiven. Forgiven,
זמן לומר תודה לנבחרת שעלתה על העמדה שלנו, עלתה וירדה. בשעה הראשונה אלה היו הבייס קילרס. איתי אבודי, בן מור. בשעה השנייה דור זיונס. והשעה הזאת עם השמעת הבכורה סוף סוף של האלבום החדש של שלומי לוי, שהוא כולו דברים ישנים שבאים בבעיטה חדשה. ועוד איזה כאן עם Forgiven, ביצוע של מיס זיו. והנה דיינה חוזרת אלינו הפעם עם עוד נוסטלגיה, גם זו כמו הקודמת שייכת למשהו שאתם מכירים מפעם פעם של פעם. I'd like to run away from you, but if you never found me I would die. זה בדיוק זה, אורן, זה מתפתח. My way, דיינה. נגיד אומר תודה לרונן פארג' שהחזיק אותנו פה יציב מאוד. כאן איתן גור, הוראות ההפעלה שלכם הם לנסוע ישר, להגיע בשלום, שניפגש. לילה טוב, להתראות. אתם מאזינים לרשת ג' 89.7 FM.
Again, they like to pull up.